הגדיר רבינו הרב סיודה כספר הדרך. אדם בחייו וגם אומה בחייה ימצא האדם בשני מצבים, בבית ובדרך. בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. והתורה מדריכה את האדם גם בבית גם בדרך. בבית האדם רגיל, מוגן, יציב, בדרך הוא מבולבל, הוא מוטרד, הוא מאבד יציבות, הוא מתבלבל, אבל אין מה לעשות. כך ריבונו של עולם ברא את זה. והנה, זה נכון לגבי הפרט, זה נכון לגבי האומה. דרך ממצרים לארץ ישראל, גם ארץ ישראל, דרך ארוכה מיהושע בן נון עד שלמה המלך, הישב ישראל לבטח, איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו. הדרכים, כמו חז"ל, בחזקת סכנה. ולכן, שפיית הדרך והגומל. סכנות גופניות וסכנות רוחניות. הדרך היא קשה. אדם פרטי הוא בבית, הוא מוגן, פתאום יוצא מן הבית, כל עולמו מתערער. אדם הוא לומד בישיבה, זה הבית שלו. יוצא לצבא, יוצא לעבודה, נבחן. אדם הוא רווק, הוא יציב, יוצא לניסים. עולם אחר, עולם מסובך, עולם קשה. אבל ככה, מוכח. האדם הבריא, האדם החולה. אדם בן החורין, אדם השבוע. עם ישראל בארץ ישראל, עם ישראל בגלות. בגלות הכל עלול להתמוטט. באו זקנים, זקנים זה סנהדרין. גם חטא המרגלים. כל עם ישראל נסחף, כולל החכמים, כולל המנהיגים, כולל הסנהדרין, חוץ משני אנשים. הדרך הזאת במדבר מקשה עליהם. ניתנה ראש ונשוב מצרים. פה אנחנו לא מכירים, אנחנו לא יודעים. אבל במצרים הכל מסודר. רצו לברוח ולחזור למצרים. חזקאל, פרק כ'.
באו זקני ישראל, אמרו. כלשון המדרש. עבד. שרבו מחרו. הוא חייב כלפי רבו? לא. אז הקדוש ברוך הוא מכר אותם. מכר אותם ולא הבין. אנחנו לא חייבים למצוא. ככה אמרו הזקנים. אמרו ברצינות. בלבול נורא. בלבול גמור. אבל ככה לא. אומר יחזקאל הנביא. לא, בשם השם, לא יידרש. באו לדרוש, לא יידרש. אני לא עונה לשאלות כאלה. ובסוף, יד חזקה, בזרוע נטויה, ובחימה שפוכה, הם לא חלק. אתם לא חלק. בלבול. פרשת, אחרי חטא מרגל. פרשת פר העלם של תפילה. הסנהדרין טעה. קורה. הסנהדרין יכול לטעות לגבי פרט אחד. זה בהתחלה ספר ויקרא. אז יש פר. אבל פה מדובר בשלב שהסנהדרין מביקר ושעיר כי הוא טועה בעבודה זרה. הסנהדרין מודיע על עם ישראל שמותר לעשות את זה. זה לא עבודה זרה. ורוב עם ישראל עושה. נורא ואיום. אבל אפשר לתקן. שוגג. עם ישראל שוגג. עיין שם רש"י. עיין שם רמב"ן. הרמב"ן מביא מה שקרה בימי יחזקאל. אמרו, נגמר התורה. התורה זה בארץ. יצאנו לדרך, אין תורה. תורה ארץ ישראלי. תורה ציוני. גם ירמיהו. אתם במצרים? נמשיך. התורה. פעמיים, בפרשה ראשונה ושנייה של קריאת שמע, תפילין וכו', ועבדתם לעומק ולעומק, ושמתם רש"י בשם הספרי, גם כשאתם בגלות, תמשיכו תפילין. זאת אומרת, יש אהבה אמינא שלא. היום יש אהבה אמינא שלא. לא אהבה אמינא. התבוללו את עצמם. אתמול התפרסם בארצות הברית 17% מהיהודים אומרים אני לא יהודי. הוא לא יהודי. זה לא אומר שמי שיהודי הוא לא יתבולל. גם מי שיהודי הוא מתחתן עם גויה. אני יהודי, היא גויה, אז מה, אז מה? כאילו, אני אשכנזי, היא ספרדיה, אז מה? ככה הם חושבים. אבל 17% אומרים אני בכלל לא יהודי. הרפורמים, אין בעיה. יהודיה וגוי, אולי יותר. יש כומר, יש רע. וברכה ראשונה מכובד. הכומר הוא מסתכלים בין קיבוץ קיבוץ. ברכה שנייה. מכובד, רבנט, הרברט שרודנבורג. מטורפים, על כל הרוב. הרמב"ן אומר, גם בימי עזרא, חזרו משם, דורכים, כיתות בשבת, נשואים עם נשים גויות. שוכנת. הדרך, היא נשואה. אבל
הולך לצבא, נופל. הולך לעבוד, נופל. להתחתן. גם. אבל, זה בעצם, זה הבירור האמי. הצבא הייתה אתה מוגן. אז יצאתם בזול. היא לא נורמלית. אבל אני חושבת שאתה... אבל זה לא מסתדר. יש מתחים וקשיים. דרך. קשיים בדרך. במדבר. המדבר זה מקום קשה. אני לא יודע אם כבר הייתם במדבר. אני גם לא, הייתי רק 7 ימים בסדרה. איזה מקום יש. הכל חוקר. הכל הזה הוא קודם. וזה. אתה אוכל. אתה שותה. הכל חוקר. השערות לא יפה. הבגדים לא יפה. הכל חוקר. אוכלים אוכל. כמה יכול יכול לאכול? תראו! 7 ימים. אבל אבותינו, 43. עם אשתו, עם הילדים. תראו! למדבר. יש צמחים. אלה צמחים שוקים מאוד. יש גם בעלי חיים שוקים. יש שערה. שערה חול. הוא קורא על הברכיים. בברכיים יש לו כאלה מגינים. הם רוכבי אופנות. אדם רגיל, הוא קורא, החול שורף לו את הרכב. וחייבים לקרוע כשיש סופה כבר. הוא צריך למשות, מכנס לו חול. הגמל יש לו שערות רבות באף. הוא מושא. שיירה נתפסת בסופה כבר. הרוב נתפסת. תימנים עלו לארץ, הלכו ברגל עד הנמל, סופת חול, חברה הרבה. יש אנשים שיודעים לחיות עליהם. הם אנשים מאוד חזקים ומשקים. שקים ומדברים. לפעמים אין מים, יש מים. איפה מעיין דלוע? איפה? איפה? איך נפו ידעים? איך טבלו אנשים? אילו את הידעים. הם טבלו? לא שם את הידעים, אפשר להתקדיר את הידעים. אנשים טבלו, אין. שליליות. אין מקום. אני הייתי עם צהל. היי, אני לא חסר כלום, יש לו כאב מים, יש לו כאב מים. אומר הרבה מורים לבין, למען ילמדו גבורה. אני
האתגר הגדול ונורא. צמאון אין מים. נחש לך. אין אוכל. ויענך, ויעבדת, ויעבדת. ראיתי. צמאים. חסר אוכל, חסר שתייה. מה שלא חסר, נחש בת. ארבעים שנה. גיבורים. במדבר. אין פינוק. אין ארון. הכל חשוב. והתורה ניתנה במדבר. אבל יש, אין ברירה. יש להתמודד בחיים עם קשיים. יש שלוש מילים לומר קשיים. משבר, משבר. או בעבר האשכנזי, משבר. משבר זה הרבה יותר קשה מסתם משבר. כמו שלימוד יותר עמוק מלימוד. ואין מה להשוות. עוסקים. עוסקים. זה לא. זה עולם אחר. וכן הלאה. טוב, מי שמדבר עברית מוטעית, כי הוא בא מהגלות, אסור ללעוג לו. אז מי שנולד פה בכוונה, הוא מדבר עברית לא נכונה. כותב הרב טפא, מי שמדבר עברית לא נכונה, חייב, כללה, מלכות ומריטציה. כמו שכתוב. עזרא, חציו מדבר אשדודית. זה מין יידיש כזה, חצי אשדודית, חצי עברית. והכללה, והכן, נאורתם וסרתם. אמנם, נראה שזה בגלל שהם נישואים מבוגרים. זה מובן. אבל בתרגום הערבית של רבי צדוק הגאון, הוא אומר, לא רק זה, גם עשרה. מי שרוצה לדבר עברית משולבת, שילך לספה, שלא ירדו למרות לו את הספר. וכן, מבטא אשכנזי מוטעה, יש גם מבטא ספרדי מוטעה. מה שאשכנזים, אוסטרים וזה, זה בגלל שככה זה לגמרי. ספרדים, מגיעים מצפון אפריקה, הכל נראה. ככה זה לצורך העניין. עליתי לאוטובוס, אכלתי ושתיתי, וככה מדברים לצורך העניין. מה יותר גרוע? זה טריפה, זה נבלה. אם כן, משבר. מה זה משבר? דבר בניגוד לרצות. אז כל יום אני עובר משברות. יש משבר אובייקטיבי, משבר סובי. משבר אובייקטיבי, עובדה, יש דבר נגד דבר, נגד רצוני. משבר סובייקטיבי, איך אני אגיד? אני עושה מזבוב פיל, או מזבוב הזבל פיל הזבל, או להפך אולי. אני עושה מפיל זבות. לא נכון. אדוני, איפה כרטיס שלך ברכבת מבקר? לא, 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 אין לי כרטיס. מה זה לך כרטיס? אז תקנה כרטיס. אין לי כסף, לא כרטיס. טוב, זה יכול להיות. לא, יש עליהם גם סדר מלא. רד מן הרכבת. לא, ארד מן הרכבת. אם אתה לא ירד מן הרכבת, אני זורק את המזוודה שלך מהחלון. לא אכפת לי, לא אכפת לי. יותר תחלון, אני זורק את המזוודה. זה לא מזוודה שלי. בקיצור, הוא עושה מפיל זו. לא, לא להגזים, לא לחמור. זה נכון. הפסיכולוגים אומרים, אתגר.
משבר בא כדי שתתגבר. זה משה, זה בגלל זה. מטפס על האיברסט, זה משבר. זה משבר, אם זרקו שם מישהו במקרה, זה נפל מהמטוס. אבל אדם הולך מרצונו. יש יותר גם. זה משבר, זה אתגר, זה ניסיון. איזונה יש ניסיון. רמב"ן, תיאוריה של ניסיון. ושאדם יוצאים לפחות לפחות כוחות שהיו מזה. זה הניסיון. מדבר ניסיון. אם אני אעשה את אחד, ניסיון כלכלי, ניסיון צבאי. אומנם רוב הזמן לא היו מלחמות, אבל בהתחלה היו מלחמות. ובסוף לא הרבה מלחמות. גם רוחני, חטא העגל, חטא המרגלים. אדם, הוא עולה. ונתתי לך בין הלכים, בין העומדים האלה. האדם הרמלה, הוא אומר, האדם הוא עולה. הוא עולה. אגב, אנחנו מחזיקים הרבה. גם במדבר. נכון, אבל הוא ידוע, ידוע. אבל לעזוב נחץ, ובגלות, החזקנו במדבר, אנחנו פה, נכון, נכון, חורבנות, צרות, שואה, התבוללות, הכל ידעו. מאיפה לקחנו את הכוח? להחזיק מעמד, כדר, כמובן, רחל. עיין מערד, נצח ישראל, סוף פרק חלק, שיר חלק, ורחל. חלק, תדבר, מסכנה, אבא רשע, סביבה של הרשעים. אנחנו, נמשיך, אנחנו נמשיך. טוב, יעקב גם התחתן. אין הילד. היי, יש ילד אחד. יש ילד שלי. בדרך. לא נקברה בכלל. היא נקברה בדרך. וכשעם ישראל יוצא לגלות, היא עומדת על קברם. לכן, בכוח להחזיק. זה מספר כזה. וכנראה ברוך הוא מלווה אותנו גם בבית, גם בבית. איש נודד במקומו, זה קדוש ברוך הוא. וכביכול, איתנו בדרך. הוא איתנו בשבתך בביתך, הוא איתנו בביתך בביתך. אנחנו בדרך במדבר, לא שמנו את התורה בסדר, כדי נרחז המחנה, יש ארון, יש המקדש, הכל הכל הולך עם התורה באמצע. אדם יצחק, או עקדת יצחק, אדם נברא לא חן. או רפאו קורות החודש, אדם נברא בהתפתחות מתחילה. כל הזמן הוא מתפתח כלפי. התורה כוללת את זה ומדריכה אותנו בכל המצב. Thank you.
מן בית תחנות כל תחנה התקדם, וגם אם זה היה חטא ומשבר, עשינו תשובה, התקדם כנגד שם בן מן בית שמוזכר ואנחנו קוראים ג'נאה שיש שבעה פסוקים שש מילים כולה שם בן אפשר להכיר לי את החוברת של רבי שמואל הנגיד שקראתי בצהריים, אז הפריעו לנו אזעקת דבר. לא, לא, באותה הזדמנות לסיים דילגתי הבוקר זה במקום הזה שהוא כזה מפגין שהוא בנים גדול לתאר אותו בלעג, והוא צער שלא עשה נמשך חשיבותי בשביל התשיט נפשך מן הספרים. אתה משיט, שם את עצמך מן הספרים, אתה חושב שאתה זכר, ואל יעיד בך כי את מתאים. אתה לא זכר. אומר זה שירי חול. חול אין הכוונה טעים לאכול בורקס, חול הכוונה שגם החילונים נלחמה עם הזמן. זמן הכוונה תמורות שמורים, אבל ידע זמן רע, זמן טוב, זמן רע. ידע זמן רע כי בזיתי אני מבזה אותו, אני בז, אני מואס, וכי אמס תנו אותיו לאלף ועוד העלילות שלו, הטריקים שלו כדי לשבור אותי. אני מואס, אני צפצף. ואם עליי במלכודתו יסובב, אם הוא שם מסביבי מלכודות יתפסותי, הזמן הרע, הרעות של החיים, בצורי, חי השם, אל כדנו תוך מצודי, אני אל כדנו. ואם יכין בני קשתו, אם יכין חיצים נגדי, הזמן אפלח וחיצי לב הזמן, אני ירא בו חץ בזמן, פילח כבידי. כלומר, אם יפין בני קשתו פילח כבידי, אני אפלח וחיצי לב זמן. ואם אלי ישיבני ומצאי, ובסוף ריבונה של עולם להחזיר אותו לבקי, ומצאי בגלות וגם הוא זכו אותו עושה. אזי יבוש זמן, הזמן יתבייש, כי ניסה לבלבל אותי, ירחיק נדודי, הזמן שטלטלני למרחקי, חזרתי עליו, יתבייש זמן. זה שיר יכול, אומנם כתוב אלי, צורי אלי. הטרחן, בעברית רגילה נוד, אני אסור, זאת אומרת אני לא יכול לזוז, הוא לא כבד, ואימי איש עלייתו ולא סבר, לעלות ממנו אין סבר, אין תקווה, אי אפשר להיפטר מן הנוד הזה, הרגני בלא חרב, המיתני בלא דבר, ומה האס ובסיס רע
הוא סיסר לבן אדם הזה, ואין יעל לבית חבר להציל אותי. נהרה, ריבונו של עולם, נהרה, חוש לעזרתי ותעש לו כאברהם לשם עבר. שם עבר זה אחד מחמש עבר. בבקשה, תחסל אותה עדנות לי כזה, הוא לא מרפא לי. שיר הניר, אז כשתתעצו ונדע לי כזה, תקריב את זה. ירד לי. אני מוכן שהוא לא יבין כזה. כן. אדם, שהוא בדרך, יש לו מעין בה. הוא בונה לעצמו בדרך הגנות, הציבור הגנות, אוהל. אנחנו, עם ישראל, מומחים בזה. לכן, היינו נעלם. אבל בדרך יש הפתעות. איך קוראים לזה בצה"ל? בלת"ם. בלתי מתוכנן. מכשירים קצין לבלת"ם. עושים לו תרגילים, מילים ופתאום בביצה. והקצין הישראלי הוא הכי טוב בבלת"ם. מכל קצין על פני חדור. למשל, נלחמנו בסיבים, אבל ברגע שהתוכנית משתבשת, הם עינונים. בצד התוכנית משתבשת, מיד הקצין מעלה. כל תוסיף, תוכנית, בסיס. אי אפשר להפתיע. למה דיברנו? כן. לכן, ואם נשאר, ארון נשאר, התורה נשאתי כאן. הבית, כמו שאומר, זה גם בית גשמי, זה גם בית רוחני. אדם הוא רבה, בית רוחני כזה, הוא מתחתן, בית רוחני. היה בשיחות הרב צבידה, במפתח בסוף, במדבר, אולי 15-20 מקומות, שהוא מדבר, במדבר. ספר אדום. אתגר במושג חול. מסיים כאשר. וחבל. אתגר זה קרה, קרה. הזמן. אבל ניסיון זה השם שולח לך בקרה. כדי שתגדל ותתחזק. לאו דווקא. בניסיון, אני אסר לעשות על פי התורה, על פי אמת, על פי הקדושה, אני לא יודע לך את זה. כשניסה את אברהם, הוא יודע מה שיש לו לעשות. האתגר, הכוונה, אני מתגרם. ניסיון לא רק משבר, אתגר, ניסיון, לא קל. היה חבר שלי נלחם מול עיניים. אני אומר את הדבר הזה, מאפשר אותו. אתה צריך לראות
מה אתה יכול להרוויח מזה? חבר זה. אבל הוא לא רוצה שתיעלם שלו. לא רק להתגבר, אלא מה אתה מרוויח. אליזבת קובלר רוס, פסיכולוגית קבוצה. 4 שנים הייתי. הקרשה. זה לא קרה. זה לא קרה. כעס, אתה אשם. דיכאון. לא רק השלב, אם יש לי קצת, כן? השלמה זה הסתדר. כמובן, 4 שלבים, זה לא תמיד ככה, לפעמים זה משנה בסדר, מעורבב ובלבד, אבל... מבחינה, מתקדקה, מחקרים, שתראו, אני לא יכול.